אני בדרך לפסטיבל גלימבה, שנערך בשכונת בת גלים בחיפה. התושבים בשכונה התארגנו לעשייה בנתינה משותפת, ויזמו פעילויות מגוונות שמבוצעות על ידי תושבי השכונה במשך 3 ימים, והזמינו את הקהל לבוא וליהנות. מתוך המבחר המגוון של סדנאות, הרצאות ומסיבות, אני בחרתי לבקר בסדנת גלישה, היות ובת גלים מזוהה עם חוף הים. שלום וברכה, שמי אורי דגן, מבית ספר לגלישה Wave Energy. אנחנו פה בפסטיבל גלימבה, ואנחנו עושים סדנת גלישה חינמית לילדים ולנוער ולכל מי שרוצה, וגם למבוגרים. הפעילות היא מאוד מאוד מעניינת, זה גלישת גלים. אנחנו מלמדים אותם יסודות גלישה ותרגילים טיפה יותר מתקדמים, מה שהים יאפשר לנו כמובן, ומצפים ליהנות ולגרום להרבה הנאה למשתתפים. אני תושב בת גלים, כן, אני תושב השכונה, נהנה מהים פה כמעט כל יום, גר מול הים ומחכה לגלים, וכשהם באים זה המקום הכי טוב בעולם לגלוש בו. תענוג גדול, עם חברים, עם תנאים מצוינים, זה אחד החופים הכי טובים בארץ לגלישה, ומגיעים לפה באמת גולשים מכל הארץ כשיש תנאים, אז התברכתי. קוראים לי אלם בן צבי, אני מאתלית, אני בן 22, אני גולש באופן מקצועי, אני פה חלק מהפעילות שאנחנו עושים לקהילה של גלישת גלים בחיפה ובת גלים. אנחנו כבר עושים את זה כבר 17 שנה פה בחיפה, ואנחנו מצפים ללא מעט אנשים היום לבוא להתנסות לגלוש. זה ספורט מדהים, גלישת גלים, אנחנו מאוד מקווים אני מאוד מקווה שיהיה יותר ויותר אנשים שיעשו את זה, כי באמת שזה ספורט שמחבר אנשים ביחד ומאוד עוזר לשלב קהילות שונות, וזהו, ואין דבר יותר מענה מזה, וכל אחד צריך להתנסות בזה לפחות פעם אחת. אני גולש בתחרויות בכל העולם, עכשיו אני חזרתי משלוש תחרויות באירופה. זה לעשות תחרויות מאירופה להוואי, לקבל על זה כסף כמובן, לקבל תמיכה כספית למערך השנה, ולייצג את מדינת ישראל בספורט הזה שנקרא גלישת גלים. לי ספציפית עוד לא משלמים על זה, אבל גולשים אחרים, זה איך שבעצם הם יכולים להתקיים, הם מקבלים חסויות מחברות גדולות, חברות גלישה גדולות, חברות מכוניות גדולות, וכמובן, ברגע שאתה זוכה בתחרות, אתה מרוויח כסף. הייתי בתחרות עכשיו בספרד ובשתי תחרויות בפורטוגל. תוצאות לא רעות בכלל. הייתי אני ועוד בחור אחד שייצג את ישראל, מתל אביב. אני הייתי הבחור היחידי מהצפון. ואני עכשיו הולך להיות פה חודשיים עד התחרויות הבאות, שגם הם יהיו פה אירופה. בעתלית עכשיו מתקיימים יותר ויותר בתי ספר לגלישה. הספורט ממש נפתח שם גם כי כמות התושבים גדלת שם. הבנייה שם היא מטורפת עכשיו. העתלית שאני מכיר עכשיו, שהכרתי שהייתי קטן, והעתלית שיש עכשיו זה דבר שונה לחלוטין. בערך בטח עוד איזה 20,000 תושבים, אולי פחות, אולי יותר. כמויות בלתי אמינות של בתים הולכים לבנות שם. וזה נהיה מעיר קטנה לממש הרצליה. אני עברתי ללוס אנג'לס בשנים האחרונות, אחרי שהשתחררתי, כי פשוט הגלים שם הרבה יותר מאפשרים קיום של גולש גלים באופן מקצועי, וככה גם שם החברות הגדולות נמצאות ומתקיימות, והרבה יותר קל להשיג נותני חסות, וקל יותר להתאמן, כי בגלל שיש גלים כל יום. ובגלל זה הרבה יותר פשוט לי להיות שם מאשר להיות פה. הייתי רוצה להיות פה ולעשות את זה, אבל זה כמעט בלתי אפשרי. כי פה להשיג חסות פה לי, בשנים האחרונות ניסיתי, זה מאוד מאוד קשה, וגם מה שאתה מצליח להשיג זה לא חסויות עם כסף, זה רק ציוד. ובגלל זה ספורט כזה במדינה שלנו עוד לא מספיק מפותח, מקווה יום אחד הוא יהיה, ואולי לאלה שבוע אחריי זה יהיה יותר פשוט. מה זה היה?
I'm gonna go to the bathroom.